ורבותיי, להקת קריזמה, יואב קוטנר, יהודה עדר, מיקי שביב, והאורח, ואני מאיר טאומה אריאל. אדם מדר! ואני מאיר טראומה אריאל, אתם מבינים למה? הסידן בורח, אני מתכווץ ושוכח. אני נרגש לסיים את החלק של קריזמה ולהודות להם מקרב הלב על התענוג הנורא, הנפלא, העצום, הפנטסטי. להיפגש פעם אחת נוספת לערב חד פעמי במיוחד ולשיר לכם את לילה שקט עבר על כוחותינו בסואץ, ותקווה שהרבה לילות שקטים יעברו על כוחותינו באשר הם שם. תודה מיוחדת למשה NBA לוי. וזה באמת תענוג לסיים קטע אחד מתוך קטעים הרבה. שמתי לב שיש דברים שנגמרים, אבל החיים כל הזמן נמשכים. וגם הקטע הוא בסואץ, הלא זה הדבר הנפלא, עם קטעים קשים במיוחד. הזמניות, חברים, הזמניות. הכל נגמר בסוף. גם טוב, נכון? אבל למי שלא מאמין בטוב, יש לי חדשות בשבילו, גם רע נגמר בסוף. כמו למשל שלושה חודשים בעיר סואץ, על מנגלים עסיסיים, נוטפי שומן בשר כבש טרי הולך ונצלה, שותים וודקה מטובלת בסירופ פלחי אשכוליות, שהיה ידוע בכל המרחב של קוקטייל נפיץ מאיך, מזינים את עיניהם בתמונות אמצע שנתלשו מתוך חוברות ששלחה אשת הנשיא דאז לכוחותינו בחזית, מה שנקרא תמונות חזית. ובתוך כל הרע הזה, תראו כמה טוב, תראו כמה טוב, עושים חיים משוגעים. העורף משתגע להשיג פחית נפט בשביל לפתוח איזה דוד, בשביל להשקות איזה, או לחמם איזה חממה, ואתה שוכב לך על מנגלים ומגרד באוזן בשביל הנימוס. אז מה עושה נער יברי הרחק?